היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. נתחיל בזה שאם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, להירשם לערוץ ולהיות מעודכנים בכל פעם שעולה סרטון חדש. האינבוקס שלי באינסטגרם מפוצץ בהודעות תכיני סושי שוקולד. אז היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים סושי אוראו מטריף, טעים והורס. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל בלטחון 16 עוגיות אוראו ללא קרם. בקערה נמיס במיקרו 180 גרם שוקולד מריר עם 140 מיל שמנת מתוקה. נערבב לאיחוד עד להמסה מלאה. נוסיף את עוגיות האוראו ונשמור שתי כפות מהעוגיות בצד. נערבב לאיחוד ונעביר לתבנית מלבנית מרופדת בנייר אפייה. נשטח לעובי של סנטימטר אחד ונכניס למקפיא לפחות לשעה. לקרם נקציף 250 מיל שמנת מתוקה עם 40 גרם פודינג וניל עד לקצפת יציבה. נעביר 3 כפות מהקצפת לקערה חדשה ונוסיף כפית קקאו ואת האוראו ששמרנו בצד. נערבב בתנועות קיפול, זה בהתחלה יראה כאילו זה לא הולך להתחבר, אבל נמשיך עד שיתקבל קרם סמיך. ניקח את הגנה שהתקרר ונמרח מעל את הקצפת. נעביר את קרם האוראו לשקית זילוף עם צנטר עגול חלק, או שפשוט נגזור פתח רחב. נזלף את הקרם במרכז. ונגלגל לגלגול אחד. נהדק, נחתוך שאריות, ונכניס את זה כמו שזה למקפיא לפחות לשלוש שעות. לאחר שלוש שעות נקלף את נייר האפייה. נגלגל באיזה תוספת שאוהבים, אני השתמשתי בשוקולד לבן מגורד. ונחתוך לסושים מושים. וטאדאם! אתם לא מבינים כמה שזה טעים. אימאלה ואבאלה, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, והקיץ הזה ממש ממש בא לי לעשות לכם סרטוני גלידות, אז תרשמו לי בתגובות מה טעמי הגלידות שאתם הכי הכי אוהבים, ואולי אעשה אותם בסרטונים הבאים. ונעבור למבחן הטעימה.